אם את לא בפרבולה. כלום לא משתף פעולה, אם לא אני עלולה לתפוס אותי כמו שתפסת אותו. טרנטולה, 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 טרנטולה. מי שעומד מאחוריי, שפתיים, עיניים עליי, לא השקעתי מדי ויצא לי 200%. זו שתפנה לי די. לא מסירה כלום ואין הכל, הנה הארץ מתחיל לעבוד. לא כזבלן אבל יש לי כבוד, בואי נדבר על זה ולשמור. חוש עכביש מרים, שקוראים בקורים הדברים קורים. תני לי הקיצה אני מחזיר 20, נלך לישון רק בבקרים. Stéphane le gars, on fait le boom tchac tchac boom tchac tchac. J'ai pour même plus rien dans mes stats. Rien le mec, je suis dans les bacs. On danse, quand j'y ai de la maille. Le charbonné c'est sûr ça va payer. Tout est gratuit, faut même pas payer. Tu commences, tu vas jamais t'arrêter. Allez.